התבקשתי להציג את דודי בן שבת. לפני 30 שנה הלכתי לבקר חבר עיראקי שלי ברמת שרון בואכה מורשה, ואני רואה שם פתאום כזה שני אנשים רכונים על כל מיני מסמכים, ונכנסים אנשים ויוצאים אנשים ועושים כל מיני דברים שהם על סף הסודיות, ואני לא מבין, כי החבר שלי הזה בדרך כלל היחסים איתו היו בלתי אמצעיים, ופתאום הוא הפך להיות אדם כזה שבאינטראקציה שהייתה לי איתו כזה לא מסגיר את כל מה שקורה לו. ואני כזה, הדבר הזה עורר בי תימהון, ואני שומע אותם, אחד אומר לשני, בדלק, תעביר לי חלק, בדלק, תעביר לי חלק, נכנסים אנשים, מדברים על הנדסה, מטוסים. הסתבר לי, ברטרוספקט, שהם בנו שם מטוס, מנהלים פרטי. באותה שנייה, בזמן אמת, הדבר נראה לי הכי מופרך והכי הזוי שאפשר לעלות על הדעת. שני חברים, חבר אחד עיראקי עם עוד חבר אחר שלו, מדברים בערבית, בונים את מטוס מנהלים, ואומרים, זה מה שאנחנו עושים כאן. אני כמובן, כמו שאמרתי לכם, הטלתי בזה ספק רב, ובאופן שאולי סותר את ההיגיון הראשוני, 30 שנה אחרי זה, הסתבר שהם ייצרו שם את מטוס המנהלים הנמכר ביותר בארצות הברית. לדאבון הלב הם לא מימשו את החלק שלהם מבחינה פיננסית בדבר הזה, כתוצאה מכל מיני מהלכים שגויים אולי, אבל למין הרגע שראיתי שזה מה שדוד בן שבת עושה, והוא אדם שמתקיימות אצלו בכפיפה אחת, דרות אצלו בכפיפה אחת, תכונות שברגיל הן חותרות אחת כנגד השנייה. הוא גם אדם עם משיכה אינסופית לרוח, ויכולת גבוהה מאוד בכל מה שקשור להבנת השפה, וסוג מסוים של כמיהה אינסופית לרבדים השונים של היהדות, ומהצד האחר הוא דואר ברמה הכי מדהימה שאני מכיר כמעט, כלומר הוא מקים יש מאין, ואלה שני דברים שאני לא מכיר הרבה מאוד אנשים שמכילים בתוך הנפש שלהם אותם בכפיפה אחת, ובין שני היסודות הללו מתנהלת הרמוניה. אין שם, זה לא אינטראקציה מדממת, הרמוניה שכל צד יודע את מקומו, ולכן אני מציע לכולנו לאור ההצלחות הקודמות, להקשיב לפרספציה שלו על מושג השפה, שגם אם זה יראה לכם בהתחלה ככה farfetch או מוזר או אני לא יודע בדיוק מה, לאור ההיסטוריה אני מציע לנו להקשיב היטב למה שהוא רוצה להגיד לנו. אני מבקש מכם לקבל את יוזם כל האירוע הזה, דוד בן שבת. כשנדבר על הצירוס, אתם רוצים לדבר על הצירוס דקה? או על שממה ושם? זה מטוס מפלסטיק, יענו חומרים מרוכבים. כן, זה מהאינטרנט. חומרים מרוכבים, composite material, זאת אומרת שהוא גם קל והוא גם חלק. קצה הכנפיים זה דיזיין מסוים מאוד של נאסא, ששני אחים אמריקאים מברבו, וויסקונסין, עשו את זה, בזבזו לאבא שלהם את הכסף, ועשו לתואר דוקטור עבודה על סמך דיזיין של נאסא, ולא ידעו מה לעשות איתה. ופגשנו אותה, אמרנו, חבר'ה, בואו, עשיתם קיט כזה, מטוס כזה בגראז' וזהו, הוכחתם תזה שהכנפיים האלה יש להם ויסטול נמוך, יש להם מסלולים קצרים, המטוס קצר, המטוס קל, והכי חשוב, מה שקסם לנו שהוא מטוס חברתי. היה לנו מטוס מנהלים זול. ומנוע פוש, זה הגרסת הסילון. למקור היה מנוע אחורי כזה, פרופלר דוחף. אני יכול לדבר על זה שעות. זה, בקיצור, מדינת ישראל התנהלה לא בצורה אלגנטית. מבחינת מרכז ההשקעות, הבטיחו משהו, התחיל הפרויקט לרוץ בקריית שמונה. פרוספר עזרן הלך לשר התמ"ת דאז, משה ניסים, הלך אליו, שכנע אותו, הוא לקח את התוכנית שלנו, שם אותה בראש הרשימה, נהיה מפעל בקריית שמונה. הוכשרו מהנדסים בקריית שמונה. מפעל מנועי בית שמש תרם את המופ על המנוע. נעשו 4 פרוטוטייפים. היה לנו טייס ניסוי, השתבח שמו דני שפירא. הפעם היחידה בחיים שלו שהוא ריסק מטוס, הוא בחיים לא התרסק, דני שפירא. זה היה עם הטיסת ניסוי השנייה של המטוס הזה, בגרסת הפרופלר. בקיצור, היה דבר אמיתי, תעשייה אווירית אלטרנטיבית, רזה, בקריית שמונה.
ואז התחלפה הממשלה. וחתכו את התקציב השיווק של הפרויקט. האמריקאים, שני הילדים שהיה להם את הדיזיין הראשוני, שתו את זה לאמריקה, והיום זה באמת מטוס המנהלים הכי נמכר, סינגל אנג'ין בארצות הברית, חברה סירוס דיזיין. לא, זה לפני 27 שנה. זה קשור איכשהו לדברים שאני מדבר עליהם. פה שממה בשם שהזכירה ויקטוריה הצדקת, ולא קשור לנושא ההרצאה שלי, אבל דתות מונותאיסטיות התפתחו באזורים שאין בהם מים מובטחים, יצא ככה, באזורי שממה. היהדות לא נולדה על גדות הדנייפר או הוולגה או הפרת או החידקל, היהדות. נתחיל. זה שם ההרצאה, נזכיר למי שלא זוכר את הסדר יום. יש פה שני נושאים מנותקים אבל קשורים. חילון והדתה בשפת השטג, תהייה על השארת השורש. אני אקדים ואומר שהשיחה היום יושבת על מחלוקת בין שני פייטנים דגולים, שהייתי עד לה לפני 45 שנה, הייתי ילד קטן, בבית הכנסת בר יוחאי בשכונת מורשה ברמת השרון. מחלוקת סביב איזהו הניגון הנכון לשלוש מילים בסך הכל מספר הושע. ונשלמה פרים שפתנו. אגב, הרבה מתפלמסים על ונשלמה פרים שפתנו, גם נוצרים, גם מיסיונרים נוצרים. האם זה ונשלמה פרים שפתנו באמת בשפת המקור, שלא סביר שהזמן של הושע הביא את הרצף הזה, או שמא זה ונשלם פרי משפתנו, ונשלמה פרי משפתנו. האם היה פה איזשהו ניתוק מהלחם ישן של מם וזה? ואם נשלם פרי משפתנו, זה מסתדר לנוצרים איכשהו, העניין הזה. שכאילו הושע יתרים. אז נתחיל. אחד המהלכים הכי קשים הוא התבוננות בשפה שבה אנחנו חושבים. וכמו לבקש עם מחשב שיסתכל עכשיו על השפת מכונה שלו. מפענחים משמעויות, מנסים להעבירם הלאה בתקווה שיובנו בדיוק כפי שחשבנו. קיימת התחושה, אבל אצל כולנו, הצברס, שהעברית לא כל כך רוצה להתנהג, כמו שאומרים לה להתנהג בשיעורי דקדוק שעשינו לבגרות בלשון. או בחוזרי האקדמיה ללשון עברית, עם כל אהבתי הגדולה למשה בר אשר, ששמענו אותו, את קולו אתמול. בעיקר אמורים הדברים בכל הקשור לקידוד משמעות ואיך משמעות מתפענחת אצל דוברים ילידיים של עברית. נזכיר גם שבעברית הנלמדת מקובל להתייחס לשורש בעל שלושת היצורים בדרך כלל, יש גם שניים ושבעה, יש גם חמישה לפעמים, כאל יחידת המשמעות הרזה ביותר. משמעות, אני מדבר רק משמעות עכשיו. יותר נכון, לשורש שמסורג בבניין או במשקל. לדוגמה, צירוף היצורים פי עין למד, הוא לא מכוון לשום דבר כל עוד לא נצמדו אליו תנועות והוא יסתרק במשקל, כמו נפעל, הפעיל, פועל, פועל, etc. שפת הבלשנים, וזו הפעם האחרונה שאני מזכיר את העניינים האלה, השורש הוא מורפמה שנושאת את עיקר המשמעות הלקסיקלית של המילה. ופה נסיים עם זה. בכל הקשור לפענוח משמעות, בעין בלתי מזוינת ניתן לזהות מתח תמידי בין הציר הסמנטי-סינכרוני מול ההיסטורי-אטימולוגי. ההיסטורי-אטימולוגי שהולך backwards והסמנטי-סינכרוני שחובבי הפילולוגיה והשורשים העמוקים בזמן עושים הרחבה משמעותית של ההבחנה הטכנית הזאת של שורש והולכים לבקש שורש אמיתי ומדויק במרכאות בנקודה אמיתית כלשהי בעבר בין בהיסטוריה של דוברי עברית וגם בהיסטוריה של עמים שכנים. באותו זמן הסמנטי מבקש בפשטות הקשר פרשני בהווה לרצף האותיות האצילים שנשמע לאוזניו ומזכיר לו משהו. שני צירים, שתי תודעות. ואז אנחנו נתקלים כל הזמן במיני תהיות מהסוג הזה. פוסט בפייסבוק. זה הפוסט, שורה אחת בפורום עברית, שגם אחינו גלעד יושב עליו לא מעט. מקווה מים, תקווה, שניהם שורש קוף והווה, מה הקשר בכלל? אז הגיע איזה בחור אינטליגנט ועונה תשובה. טק, הלך לקופי פייסט מהנביא, מקווה ישראל אדוני, כל עוזבך יבושו, איסורי בארץ יכתבו, עזבו מקור מים חיים את אדוני. מקווה, תקווה, הנה מחוברים פה, יש פה איזה הקשר של סמנטי. בעלת הפוסט. בובום. ניסיון תשובה של איש דתי, מבחינה בלשנית
אין להסבר שלו מהציטוט שום בסיס. טוב, המגיב הדתי, שפתאום נהיה דתי. ולדעתך פסולה הזיקה רעיונית בין תקווה למקווה מים בחבל ארץ שתלוי בחסדי שמיים ונעדר נהרות שוצפים. לא עוברת שנייה, קופץ המומחה. הבלשן, אין קשר, שני שורשים זהים עם קורות שונים, וגם נותן את הכינוי לזה באקדמיה. תננה הומונים, ככה קוראים לזה. שני שורשים זהים, זאת אומרת אותו זה שמסמן שני דברים שונים. כן? זאת אומרת, שני מסומנים מסמן אחד. יש גם יותר. למשל המילה שפה. השפה מסמנת שפה ושפתיים ושפת ים ואבן שפה. זה מילה אחת, שפה. הומונים. טוב. לקינוח בעלת הפוסט, בהחלט סביר מאוד מאוד. אגב, היא הייתה, האישה היקרה הזו הייתה שנים חוקרת באקדמיה ללשון עברית. היא נועלת הדלת, זהו, סביר מאוד מאוד, הערתי למעלה, השורש קבע, במובן לקוות תקווה, וככל הנראה, היא כבר מביאה זה, אחי השורש קמה. וזה עוד נחשב לדיאלוג חברי בין הגישות. האחת מוצאת זיקה בין המילים, האחרת מבקשת ההתאמה חד ערכית בין מילה X למשמעות Y. על הדרך גם דורשת מהמדבר להיות חוקר שפה, או לכל הפחות לחדול לאלתר מחיפוש אינטואיטיבי של הקשר מתבקש, ולהניח למומחה להכתיב את המשמעות האחת שאין בלתה. יענו, אנחנו נגיד לך מה השורש, מה המשמעות, מה המסומן. דיאלוגים רבים אחרים מהסוג הזה, עוד פוסט, הרשת מלאה בשאלות, בהנפצות מהסוג הזה. מה, יש קשר בין המילים פגרה, פגר, פיגור. עכשיו, אני לא מדבר על השאלות בכלל, אני מדבר על הצורך של אנשים להעלות שאלות כאלה. ההסבר של ההקשר שמבהיר את עצמו נדחה על הסף, תוך סימונו בעלבון הנורא מכל. כשמישהו בא ונכנס בכלל להגיד, בונה, יש קשר בין המילים, העלבון הכי נורא אצל חבר'ה חובבי שפה, זאת אטימולוגיה עממית. עזוב, זאת אטימולוגיה עממית, עזוב את זה. יענו, היצור העממי ביותר שנקרא שפה, הוא עניין רק למומחים, שאמונים על התאמה בדוקה בין מילה למשמעותה. הגישה הזאת לא סתם באה מהאוויר, היא נסמכת כמובן, יש פה כמה פילוסופים, גם של השפה הייתה אתמול, על לימוד של תובנות מיובאות של הוגי שפה, כמו פרדיננד סוסר, כמו בארט, כמו פוקו, כמו דרידה, המבלבל מכולם, שאצל כולם מונחת בבסיס התובנה שהקשר בין מסמן למסומן הוא שרירותי. יש מילה, היא מנחה על משהו, שרירותית. שפה הסכמית, הסכמנו כולנו שזה, הכל, כמו שאגב אמרה רבקה אתמול. היא אמרה את זה ברמה הגבוהה יותר, לא ברמה של הפרקטיקום. ואם הקשר שרירותי, קל וחומר שדמיון בין שני מסמנים לא יכול להעיד על קשר בין המסומנים. אם נקודת המוצא הזו ניתן בנקל להרוג את המחבר, כמו שהציע בארט, מות המחבר. זאת אומרת, לא חשוב מה כתב מישהו, אלא אנחנו קוראים את הקריאה שלנו. עשיתי 4 קפיצות, אבל זה לא הנושא שלי. או לערער לחלוטין את תקפותו של הסימן עם הדיפרנס של דרידה. הנה עוד קפיצה. גלעד, תתעזר. לא, בסדר, בסדר. אני לא מצביע, זה לא התופעה. אני אומר מאיפה, על מה היא נסמכת התופעה. כאילו, מנסים בעברית לחשוב באנגלית. ובכן, הדבר המרתק ביותר שיכול לקרות לשפה חיה כלשהי, הוא אטימולוגיה עממית. תוססת שצפה מעצמה, אבל היא מאוד מתקשה להתרחש שהשפה רדומה. ולמה? כי יש חשיבות עצומה לנוכחות הווקלית של המילה לזיהוי מילים קרובות, הן בצורה והן בצליל. קריאה לבדה מלכתחילה מוגבלת רק למי שקורא, כמו שהזכירה לנו גם רות, גם לא זוכרים נעמה גם כן. נשים למשל, גם אצל היהודים העוינים, מנעו מהם את היכולות האלה של קריאה, כתיבה. זאת אומרת, הקריאה לבדה מוגבלת רק למי שקורא, נעדרת את הצליל המוחשי הנשמע, שאחראי רבות לזיהוי קרבה פונטית. עכשיו, בשפה שכל הזמן מציבה אצל דוברי האטימולוגיה העממית, באופן כה נפוץ, יש מקום לחשוד שמא מתקיים בקשר עקבי כלשהו, שאינו שרירותי, בין המסמנים למסומנים. ולעברית קרה אירוע מכונן בדיוק בנקודה הזו. אחרי 1900 שנה היא חזרה לשימוש קולי מלא. מסורתית, בגלות, כל יהודי דיבר ב3 שפות לפחות.
אחת שפת המקום הספציפי, השנייה הלינגואה פרנקה של הזמן, זאת אומרת, ושל האימפריה השולטת, כמו שהיום אנגלית, פעם היה טורקית וערבית וארמית ופרסית ויוונית, שפת מה שנקרא השולט. רק במקום השלישי העברית, שהייתה שפת קודש. יענו שפה שנכתבת בעיקרה בחילופי מכתבים, שמעתם את צבי הבוקר, שו"תים, שאלות ותשובות, הסכמים בין קהילות כמו שלימד אותנו, שוב צבי, על מזוזות בפתחי בתים, על כתובות, במיעוטה נקראת בקול בבתי הכנסת בשבתות בחגים, או בקידוש ביום שישי. לימוד התלמוד נזכיר שהתרחש אף הוא בקול, אבל בעיקר בארמית, מאליו היה מוגבל רק לשכבה דקה, אליטיסטית של תלמידי חכמים. כמו ששוב הזכירה רות, ולא לנשים. עכשיו בואו נעשה אקספרימנט קטן, וננסה להרגיש מה הכוח של האטימולוגיה העממית. למה זה כל כך חשוב העניין הזה? או למה אני מציק לזה? ניקח באנגלית מילים, שאנחנו מילים שרירותיות כלשהן, הן לא שרירותיות, בחרתי אותן. moral, tradition, devotion, delivery, SMS. שום קשר ווקלי שמשמעות קרובה שעולה בין המילים. נעלה את החיפוש הפופולרי מגוגל תמונות, שהוא כלי מחקרי אמפירי ממש לא רע, כי הוא עושה בדיקה סטטיסטית על כל מה שאנשים מחפשים ומבקשים ונותן לזה רייטינג לפי כמות. ואחר כך נעלה את התרגום הפשוט. אגב, אתם רואים, האייקונים האלה, ברוב השפות, more or less, המסומנים של המילים האלה ייתנו את התמונות האלה בגוגל, בחיפוש. מה קורה בעברית? אני גם אשים את זה באותיות אנגליות. כן? מוסר, מסורת, מסירות, מסירה, מסרון. גם מסרון נכנס לפה. מה יש לנו כאן? 5 מילים שמסמלות את אותם מסומנים. אבל אלה בעברית יש שכבת מידע נוספת. נתעלם באופן מודע ממה שלמדנו אודות שורשים. נשכח רגע, אל תקפצו עם המילה שורש, אותו שורש. וגזרות. ואז נוכל להבחין שיש כן מטה דאטה. מבחינת הצליל, יש מטה דאטה בדמות רצף האותיות הקבוע. מטה דאטה, מי שלא יודע, זה דאטה על דאטה. זאת אומרת, יש מילים שונות שמתארות דברים באותו קונטקסט, ואז אתה שם מילה אחת שמקפיצה לך את כל החבורה הזו אחריה, שהיא קשורה לכולם. זה מטען קטן של מידע נוסף על הדאטה. רצף אותיות קבוע שהופך את המילים לקבוצת הקשר ברור. שאנחנו נקרא לו, איך נקרא לו? נקרא לו ככה, חבורת משמעות. זה תרומתי לשיחה של היום. חבורת משמעות. כל מילה פה נבחרה בקפידה. זאת אומרת, אנחנו רואים פה חבורה. הזכרנו בכותרת השיחה את ציר הרשתות החברתיות, ההשטג. כן? אגב, זה כתוב לכם על הקדים הקטנים. האותיות האלה בעברית של 1000 לפני הספירה. אותה סולמית ורצף פונטים שמקפיץ את כל המקומות בהן הוא מופיע, וזה בדיוק מה שעושה העברית כאן, באופן מובהק העברית הקולית. ועם אינטרנט, אז עוד מונח אינטרנטי צף כאן. אגב, אם אנחנו רואים פה, אם אנחנו מחפשים עבור מם סמך רשת את התמונות בגוגל אימג'ז, אז זה מה שנותן לנו. מסר. עם אינטרנט, יש לנו עוד מונח אינטרנטי, הסמנטיק ווב. סמנטיק ווב זה היה ועדיין החלום הרטוב של הוגי האינטרנט ואחר כך הוגי ה-HTML, השפה הזו שאנחנו שמה לנו יד על כל לינק ולוקחת אותנו למקומות. והסמנטיק ווב היה כאילו הרעיון לעשות אינטרנט של משמעות אנושית, שאנחנו לא נקיש אהובה ונקבל 2000 אהובה שאין, או אהובה עם השם המלא, או אהובה עושה זה, ונקבל המון תוצאות זבל מול תוצאה איכותית אחת שאנחנו מחפשים, אלא ווב שמרגיש מה אנחנו באמת חיפשנו. שנכניס סטרינג של שאלה, שלא נקבל שטויות בגלל שהחיפוש הוא בוליאני, הוא הולך לפי רצף הפונטים, אלא חכם, שנותן לנו קונטקסט גם בתשובה, כמו שאנחנו חיפשנו משהו מסוים. אז זה הסמנטיק ווב. כאילו על הדאטה, בכל המילים השונות, יש לנו את התגיד של המטה דאטה. אגב, זו הדרך הטכנית שהצליחו לייצר מעין סמנטיק וובס. שמו מטה דאטה על אונתולוגיות, על קבוצות מילים קשורות לפי תחומים. כן? למשל, יש רופאים שיש להם רשימה של מילים מקצועיות, אז סימנו באותו מטה דאטה קטן את כל רשימת המילים שמייחדות המקצוע שלהם, ואז אתה יכול
להבין שזו שאלה של רופא, כי הוא הכניס איזשהו חיפוש כזה ולא של נגר. ולפעמים יש מילים זהות בשני מקצועות שונים שכל אחד מסמלת משהו אחר. במקצוע הזה, במקצוע הזה. טוב, אבל קוראים עוד כמה דברים חשובים חוץ מהשעשוע הזה. אגב, מסורה בערבית זה צינור גדול. זה ככה בשביל נרגיש קצת לקראת מחר את הקרבה בין ערבית לעברית. קוראים עוד כמה דברים חשובים. בגלל ההתחברות של כל אלה לחבורה. אצל דובר השפה הקולית מוטמעת הבנה איכותית ערכית של איך מתנהג מוסר. אם הייתי עכשיו מחפש מורל בגוגל, אימג'ז או בכל מקום אחר, היה מן הסתם נותן לי את התמונה שראיתם, הטוב ורע. הבן אדם עם השטן פה והמלאך פה וכאילו... באותה חבורת משמעות אנחנו לא רואים את הביטויים האלה, בחבורה של טוב ורע. אבל מה שכן מובן הוא שמוסר זה הדבר הזה שעובר במסורת ונמסר מכוח מסירות כלשהי. אם יגיע במקרה נציג ממערות קומראן לפה לאולם הזה ויקח מאפרים את הסמארטפון, הוא לא ייפול מהרצפה אם יגידו לו ש-SMS זה מסרון. זאת אומרת, אתה רואה עכשיו, אתה שואל, למה הוא יבין? מסרון זה מסר קטן. המעון מסמן ילד ילדון, מהם שם אחרי שהוא זוכר מהמוסר מסורת. וואלה, הוא יודע מה זה, הוא התחבר לעניין, הבין לא כי מישהו נתן לו פירוש לקסיקלי מילוני של מה זה מסרון, אלא כי יש לו חבורת משמעות נוספת שמכילה בתוכה את מוסר, מסורת, מסירות, מסירה. גם אם הוא ילך למוסך עם הסובארו ויגיד לו יש לך בעיה בתמסורת. מה עוד ניתן לפענח מהקונספט של חבורת משמעות של השטג מסר? אנחנו מזהים בה שתי מילים מקראיות, מוסר ומסירה, שתי מילים חדשות, מסירות ומסרון, כן? אבל המילה המעניינת ביותר שמשוטטת בחבורה היא מסורת. בחיפוש במאגרים, שאחד מהם הזכרתי אתמול, המאגר המדהים, המילון ההיסטורי שאחראי עליו, זאת אומרת, משה בר-אשר, האקדמיה, ניתן לראות שלמעט מופע אחד בספר יחזקאל של מסורת הברית, זו אחת המילים הנפוצות ביותר אצל חז"ל, משנה, תוספת הגמרא ועוד, עם ההיגד הידוע ממסכת אבות, מסורת, סייג לתורה. זאת אומרת, יש כאן שתילה של פרקטיקה תיאולוגית מסוימת, לתוך חבורת משמעות מסוימת, בידי בעלי עניין מזמן מסוים. היא לא פחות מהמוביל הארצי להולכת מערכת מוסר. אם אתה רוצה, זאת אומרת, ככה שתלו לך, ייצרו לך חבורת קונטקסט, שהמילה מסורת יושבת יד מוסר, לא במקרא, בחז"ל. זאת אומרת, או בלשון של רבי מאיר בוזגלו, דוקטור מאיר בוזגלו, על האפיון של היהודי המסורתי, אותו סוג דתיות שלרוב מיוחס למזרחיים. המסורתי לא מתחייב אם הוא מאמין באלוהים או לא, אבל הוא בטוח מאמין לאבא שלו. מבחינת התיארוך של כניסת מסורת למרחב המשמעות, ניתן בנקל להצביע על תחילת השוטטות החז"לית במרחב הרעיונות של סוף ימי בית שני. זאת אומרת, עדות נוספת לעיקרון המכונן של חז"ל, לא בשמיים היא. המוסר מסור למוסריו מדור לדור. המוסר זה הדבר שהמוסרים מוסרים. זה לא משהו שאתה יתקבל בצ'נלים משם, זה מסירה. ואם מדברים, הולכים למשנה הפותחת. אתם רואים פה את המשנה הפותחת, את המסכת הכי פילוסופית שיש בתלמוד, בגמרא, במשנה. מסכת אבות, שקף. משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, יהושע לזקנים, זקנים לנביאים, נביאים מסרו על אנשי כנסת גדולה. מישהו רואה פה איזה באג? מישהו רואה באג? אתה אומר נביאים לא מסרו? מאות שנים ביניהם? יגאל הצדיק חזר בתשובה. אין כהנים. מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה מיתוג. זה מה שנקרא עבודת ברנדינג של חז"ל. הם מיתגו מחדש את ההיסטוריה, את הרצף. עבודה חכמה. לא זוכר. טוב, אנחנו רואים עכשיו דרך זה כמה חשוב רעיון המסירה בעיני חז"ל. יותר אפילו מהתיאור ההיסטורי הבסיסי. פשוט עבודת מיתוג מחדש לזיכרון היהודי. כל כך חשוב עד שבמשפט הזה נעלם לגמרי כל רצף שלטון המלכים,
והכי חשוב, נעלם הרצף הכהני של העוסקים בקודש, בפולחן המרכזי בבית ראשון ובבית שני. ואם מדברים על חילון באמצעות השפה, אז זו הדוגמה הקלאסית. איפה הדוגמה הקלאסית? אופנה. טק. שימו לב למילה הזאת, חולין. מילה תמימה לכאורה, חולין. שיר של יום חולין, שיר שאני מאוד אוהב, ומישאל גם. המילה התמימה הזו לכאורה, מאוד פשוטה, חולין, שאגב לא נמצאת בכלל במקרא, מייצג את הסממן הכי מובהק למהפכה התיאולוגית הפרושית, כנגד הממסד הכהני, בשליטתו הריכוזית בקודש ובהון הנלווה למקדש, גם הון סימבולי, גם הון ממשי. בכל המקרא המילה חול מופיעה בפשטות כסנד. הדבר הפשוט הזה שיש ממנו הרבה, עד שרוב הברכות במקרא הם הרבה את זרעך כחול. זה נאמר לכולם, אני הרבה את זרעך כחול. חול זה הפרטה, הדבר שיש ממנו בלי הגבלה. אבל כאן אצלנו, אני אומר אצלנו, אני מתכוון למגילות, קומראן, במגילת ברית דמשק, מופיע פתאום חול כאנטי קודש. חול הוא לא כבר פרטה, חול הוא האנטי קודש. אנחנו כל כך רגילים להיות יהודים ב-2018 שאומרים המבדיל בין קודש לחול. יכולה את הפרזה הפותחת, ויקטוריה? המבדיל בין קודש? כן. והכל, ועושים ומבדילים בין זה, קודש וחול זה סוג של הנגדה שלא צריך לחשוב עליה בכלל אצלנו, אבל ב-150-200 לפני הספירה מישהו המציא את זה. מישהו שתל את המילה חול כקונטרה לקודש. ואם הקודש הוא מובחן, מובדל, מטופל בידי מעטים ועובד בציר האנכי שבין הכהן לאל הנעלה, הרי שהחול הוא זמין, מצוי לכולם ומפוזר אופקית. בדרך כלל חול הוא דבר כזה שלמטה אנחנו הולכים עליו, אופקי, לא אנכי. קודש הוא אנכי, תמיד קודש הוא אנכי. תחשבו על זה. אנחנו חושבים קודש, אנחנו ישר חושבים שמים למעלה, אלוהים למעלה. הכהן הגדול בהר בירושלים, במקדש, בבית הכי יפה מזהב שבנו בירושלים, הוא למעלה. זה תמיד ציר אנכי. כך ניתן בזמן חז"ל הכינוי חולין לכל אותם בעלי חיים, הראיתי לכם קודם את השקף, שנשחטו לצורכי אכילה יומיומית שאינה מקודשת. אבל האקט המהפכני היה באמת, זאת אומרת המילה חולין, בזמן שהיא נוצרה, שהכניסו אותה, היא לא ייצגה חול, היא ייצגה את השחיטות שהן לא קורבנות. זאת אומרת את צורכי האוכל היומיומי. ביום יום אנשים אכלו אוכל, וכשהלכו לכהן הביאו קורבן. הביאו את הכבש שהתקדש אצל הכהן הגדול. באו החבר'ה, הפרושים, או קצת לפניהם, שאנחנו נדבר על זה עוד רגע, ונתנו לזה את המילה. חולין זה הקורבנות הפושטים, הפכו את זה לקורבן, ויותר חמור, האקט המהפכני היה שהתחילו לאכול גם את פירות השחיטה החילונית אצלם בבית, באותם כללי טהרה של קורבנות הקודש. שרק הכהנים בבית המקדש הורשו ונקטו. זאת אומרת, לאכול חולין בטהרה, לא רק שזה לא נעשה בסתר, אלא לובה בפסיקה מקנטרת, כמו זאת. עשו פסיקה. מי זה עם הארץ? כל שאינו אוכל חולין בטהרה. זאת אומרת, לאכול חולין בטהרה, זו הייתה אחת הרבולוציות הכי גדולות שיש. זאת אומרת, אנחנו, כולנו, גם על אף שאיננו פריבילגיים וקשורים למשפחת הכהונה, אנחנו אוכלים את היום יום שלנו, כמו שהכהן הגדול מותר לו לאכול, חולין בטהרה. עכשיו אנחנו נעבור להמחשה נוספת, אבל הפוכה, של הדתה באמצעות השפה, עם חבורת משמעות אחרת. מזהים את הבחור? בטח שאתם מזהים. נשים את המילים, סטטיו, צ'יזל, אני לא נעשה את כל הלופ, תסתכלו לבד ותראו נראה מי יקפוץ לכם הבאג פה. סטטיו, צ'יזל, טרש, דיסקוליפייד, אין קשר פונטי, אין קשר באנגלית, הילד בן ה-10, תגיד לו, סטטיו, דיסקוליפייד, הוא לא יחשוב שיש קונטקסט, יש קשר ביניהם. צ'יזל אפשר עוד איכשהו, טרש, פסל, מפסלת, פסול, פסולת. כידוע למונותאיסט המפורסם שנלחם בפסלים, אברהם, אין שום ארכיאולוגיה. לא מצאו עדיין, אברהם הוא לא היסטורי בעיני המדע. לא מצאו ארכיאולוגיה. גם לא באור וגם לא בחרן.
אבל פה אנחנו רואים הטמעה מכוונת באמצעות השפה לתיאולוגיה הזו בדיוק של אברהם, שמתבטאת בדיבר השני. מה הדיבר השני, מי זוכר? לא תעשה לך פסל ודיר באלק, בכל תמונה. המילים פסול ופסולת נכנסו לחבורת המשמעות של פסל, שימו לב. עוד פעם, זה הכל עבודה, הכל בזכותו של, הרבה מידים פה. הכל בזכותו של בר אשר והמילון ההיסטורי. צריך לחפש מאיפה המופעים של פסולת ופסול ומתי הם התחילו. נכנסו לחבורת המשמעות של פסל בזמן השלטון היווני בארץ. יש להם אצל חז"ל תפוצה אדירה בכמות. פסולת מופיעה 30 פעמים בתלמוד, במשנה ובתלמוד בתוספתא, ופסול לא פחות מ-2300 פעם. עד כמה שזה נשמע פסול, מוזר, לא פסול. המילים פסול במובן disqualified או invalid ופסולת, טרש או waste לא מתארחות כלל במקרא, אפילו לא פעם אחת. אין במקרא לא פסול ולא פסולת, תבדקו אותי. אין. זאת אומרת, המסמן של זבל היה מה שהיה. כן? לא היה פסולת ופסול. זאת אומרת, אותם חברים הקרואים חז"ל, משתמשים ביודעין בתופעה של חבורת משמעות שהנפצנו פה לפני קצת זמן, וזיקה פונטית ווקלית בין המילים החברות בה, בשביל להנחיל עיקרון תיאולוגי ספציפי ייחודי במרחב שרובו פגני בשליטה הלניסטית. תדמיינו, אנשים קוראים לדבר היווני הכי מוערך, לפסל היווני, מכניסים באותה קרבה צלילית ומשמעית, זבלה, פסולת ופסול, כן? יש פה, בשפה פשוטה, עממית אולי קצת, דחלה. הדתה בדרך הדחלה. מכניסים לך סבלימינלית את העניין שפסל זה פסול וזה פסולת. אתה מדבר שפה, אתה מתייחס למסמנים, אתה רואה את הפסולת היום יומית אצלך בבית, אבל בצליל ובהקשר ובקונטקסט מתחבר לך פסל ופסולת. כמו שאצל ילד בישראל היום מתחבר סכין לסכנה. מה הקשר בין knife ל-dangerous באנגלית? צלילי, פונט. סכין, סכנה, ילד יודע. לשון אחרת, זו פרקטיקה של הדתה באמצעות המנגנון שתואר. הדתה, מכירים את המילה עכשיו, זו מילה מאוד עדכנית בחדשות. את שלב ההדגמות על הפטנט שקרוי חבורת משמעות הננעל בעוד סדרה שמצניעה חילון דווקא ומתקשרת לממצא העשיר שיש במגילות. אנחנו ניקח את הרצף, וזה הרצף האחרון שאנחנו נראה עכשיו, באותו היגיון. Demand preacher required school. כן? Demand, לדרוש, דרשן, דרוש, מדרש, הכנסתי פה דחל גם כן, בערבית מדרסה, סקול. שוב, שום קשר מתבקש צלילי, פונטי, בין המילים באנגלית, אבל בעברית זה מתחברים הדברים. עכשיו, הביטוי לדרוש מופיע במקרא בעשרות מופעים. המסמן לדרוש, גלעד, אני מדבר אליך. מופיע עשרות פעמים. בכולם הוא מופיע במובן עקבי של לדרוש דבר שאיננו, או לדרוש מענה מאלוהים. זאת אומרת, המסומן של לדרוש במקרא מופיע תמיד במשה, כי יבוא אליי העם לדרוש אלוהים. כן? לעומת זאת, המילה מדרש היא אחד הסימנים, המסמנים המייצגים הקלאסיים של המעבר מיהדות עם פולחן כהני מרכזי, ליהדות שהפריטה את הקודש לתוך השפה. ליהדות הלמדנית שבה הלימוד ההדדי שהדגימה קודם רות קלדרון הוא הדרך המקודשת לדרוש אלוהים ולא הפולחן. זאת אומרת, תחשבו על זה רגע. לנו קודם המילה הזו סימנה לדרוש אלוהים, אנחנו הולכים לכהן, לדרוש את הכהן, לדרוש באורים ותומים, לדרוש, אנחנו רוצים איזשהו מסר מהציר הזה, ופתאום מדרש התחילה לסמן, המילה מדרש הומצאה, היא לא הייתה קודם, מדרש, זה כבר אחרת, וזה מסמן פתאום עניין של אנחנו דורשים טקסט, אנחנו לא דורשים אלוהים. המילה הזו במדרש, במובן הזה, מופיעה 15 פעמים במשנה, עוד מאות פעמים בגמרא בספרות הלמדנית, אבל אם אנחנו הולכים 200 שנים לאחור, עכשיו שימו לב לעוד אמירה פה, אני מדבר על לפני יוחנן בן זכאי, לפני הזמן המקובל למועד הולדתה של היהדות הרבנית. 200 שנה אחורה, לתקופה המשוערכת של כתיבת המגילה הראשונה שנחקרה במגילות מדבר יהודה,
הנה הקדים פה מסביר לכם למה אנחנו פה מלאים חרסים. מאוד מפתיע לגלות כמה פעמים שדרש מופיע במובן של לימוד ודיון משותף בקודשי הקודשים. אפילו 9 פעמים שמופיעה המילה מדרש במובן המפורש שאנחנו מכירים רק 200 שנה לאחר מכן. זאת אומרת, יש פה ממצא אמיתי ארכיאולוגי בציר היסטורי, לא נרטיב, עם קלף ועם מגילה, שכתוב שם מדרש התורה 200 שנה לפני ריבז. במשמעות, לא היה לפני זה הצירוף בכלל מדרש התורה. מדרש גם לא היה לדרוש. ואז אנחנו רואים את המגילה הזו. מישהו מזהה את המילה מדרש פה? הנה, יפה, מדרש התורה. אני אגדיל את זה קצת. הנה, מדרש התורה. זה מופיע עוד כמה פעמים. זה בסרך היחד. סרך היחד זה מגילה מאוד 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 חשובה, כי להבדיל מכל המגילות האחרות שהרבה בעלי עניין במגילות מספרים סיפורים עליהן, סרך היחד זה מגילה שהיא נכתבה על ידי קבוצה שמדברת על אורח חיים מאוד מסוים שהוא עקבי גם לאמירה הזו. ואז אנחנו רואים, הנה, זה בכמה מקומות, גם בסרך, כמו שהראיתי קודם, גם בברית דמשק, מדרש התורה. מדרש התורה זה קפיצת מדרגה מחשבתית וקפיצה של חילון אדיר, זה חילון. זאת אומרת, הקודש היה דבר פריבילג'ד, לא אצלי, שמה בירושלים, אני לא נוגע בו. פתאום אני מפריד אותו לתוך המילים. עכשיו, הטקסט יש אצל כולם, כולם מדברים בשפה. כמו שסיפרה לנו רות הבוקר, תלמוד למדו בעל פה, תלמוד לא כותבים. עד היום בישיבת פונבז' עומדים חבר'ה והולכים ורבים ביניהם מילולית, לא בכתב. תלמוד לומדים בעל פה, זה שפה שיש אצל כולם. זה כאילו, זה אמירה שמפקיעה קודש שעובר בירושה מכהן גדול לבן שלו, לבן שלו, לבן שלו, ונותנת אותו לכולם, ועושה את זה בתעוזה גדולה. כן? זאת אומרת, מאוד מפתיע לגלות כמה פעמים שמופיע הדרש במובן של לימוד ודיון משותף לקודשי הקודשים. אפילו 9 פעמים ציינתי, לא עוד ידרוש אלוהים אלא חד וחלק מדרש התורה. לוקחים את המסמך הבלעדי, המסמן הבלעדי של פנייה לקודש העליון, האנכי, הסמכות אני, מכלנים אותו לטקסט. לא עוד חיפוש אלוהים במקומו המסורתי באמצעות המתווכים המסורתיים, אלא באמצעות שפה ולימוד בקבוצה. שפה ולימוד בקבוצה. זה לא יחיד שהולכים אליו הוא החכם שאומר לנו מה. אנחנו ביחד לומדים. ואז נכנס אור מעניין של הבנה ביחס לפולמוס הגדול בחקר המגילות. ברבע מילה על הפולמוס, כי אני לא רוצה לבזבז את הדיבור על זה. מי כתב את המגילות בגדול? האם כתבו אותו ההזויים האלה שנקראים איסיים שמוזכרים רק אצל אנשים שלא דיברו עברית, כמו פליניוס וכמו פילון וכמו יוספוס, שדיבר קצת עברית? פילון, לא, סליחה, שלא חיו, לא במרחב, לא במרחב, סליחה. הוא אומר שהוא כן דיבר עברית. אבל אתה יודע, לא רציתי להיכנס לזה. חיצוניים, המילה איסיים לא מופיעה במקורות שלנו, נקודה. במקורות כאילו כתובים. זאת אומרת, אולי החבורה הזו, הפולמוס הייתי עדיין, או האם האלה האיסיים, כן? כת הזויה שנוח לתפוס אותה כהזויה, כי הם לא באו רק עם הקודקס התנ"כי, פחות מגילת אסתר. הם באו עם עוד דברים, הם באו עם עליות לשמיים, הם באו עם כל מיני מיסטיקות שהתפתחו אחרי זה לקבלה, הם באו עם כל מיני מחלוקות ומלחמות, בני אור, בני חושך. כאילו, זה לא איזה מקשה אחת שאנחנו יכולים לזהות אותה עם התנ"ך במיידי. אז זה היה נוח לחוקרים, בוא'נה, זה החבורה הזויה. מהצד השני, בשנים האחרונות, יש לנו חוקרות וחוקרים שמאמצים גישה שאלה אולי בפשטות הכהנים לבית צדוק. באו החבר'ה, לקחו מבית המקדש הספרייה הכהנית ושמו אותה פה, כשהתרגש עלינו אנטיוכוס אפיפנס 175 לפני הספירה, באו, שמו את זה בתוך קפסולות זמן מחרסים שישמר הגנזך הזה, היהודי. אני לא סותר אף אחד, אני אומר את הפולמוס. אני מדבר מה הפולמוס, יש עוד אספקט לפולמוס. אלה אומרים ככה, אלה אומרים לא, שימו לב, הכל קודש, כל מה שנמצא בקומראן,
זה חבר'ה, כהנים לבית צדוק, לקחו, שמו את הזה בפנוכו, ועכשיו, כשנדרשים לשאלה, למה אנחנו רואים פה שני סוגי טקסט, חלק מוכר לנו, תורת משה וכאלה, וחלק אנחנו לא יודעים, אז התשובה הנחמדה שנותנים בדרך כלל, שהייתה עבודת העריכה של רבי עקיבא, ספרים חיצוניים, והוא פסל החוצה מתוך כל הקודקס הזה, כמה דברים שנראו לו מסוכנים, ואפילו עשה עליהם כל מיני הלכות שספרים חיצוניים מטמאים במגע, אסור אפילו לנגוע בקלף שכתוב על הסרח היחד, לנגוע אסור, או להסתכל עליו בטח. זה התירוץ של אלה שטוענים, אוחזים בכהנים לבית צדוק. יש עוד אפשרות, ואני עכשיו קצת אזכיר. אולי החבורה הזאת, שחייתה בצפון ים המלח וכתבה את הטקסטים הללו, שאנחנו יכולים בנקל לקרוא היום ולהבין אותם, בלי הזרים, היא ששתלה את זרעי המהפכה הפרושית. בטיימינג זה מסתדר. אולי פה אנחנו רואים את ניצני המהפכה הפרושית. פה, בים המלח, לא 200 שנה אחרי זה אצל בן זכאי. אולי היהדות הרבנית מתחילה דווקא פה, בים המלח, אצל חבורת בני פריבילגים מהכהונה, שאחזו פיזית במורשת ותיקה, כתובה, אבל הביעו את עצמם עם תיאולוגיה חדשה שלהם במה שקרוי המגילות הכיתתיות. אני אעשה בריחה קטנה החוצה. מה זה מזכיר לי? מה זה יכול להזכיר לי אלגוריה להיום? יש לי חבר שצופה בנו עכשיו בלייב פשוט. זה מזכיר לי את החבר'ה של נאות סמדר. קיבוץ נאות סמדר, מישהו מכיר קצת על איך הם קמו? נרי, אתה בטח מכיר. אז זה בקיצור, זה חבורת בני פריבילגים, ילדים טובים אחד-אחד, מרחביה, יש לי שני חברים גם מרמת שרון, פטינקין, הרן פטינקין התותח, וגיא בן דוד ועוד כמה, חבר'ה ילדים טובים, עם משפחות טובות, פריבילגיות לא באשמתם, משכילות מאוד, שירדו לעשות קיבוץ מסוגף בערבה, שמתבסס כולו על יחסים, לא על אמצעי ייצור, לא קיבלו מתנות מאף אחד, לא קיבלו כספים מאף אחד, קצת תרומות מהסוכנות להקים את המבנה המפואר שעשו שם היפהפה, האומנותי, אבל כאילו קהילה כזאת היא מתבדלת, אבל של בני פריבילגיה, חבר'ה שבאו עם ההון הסימבולי והשכלי והמתנות שלה, ובאו למדבר. ככה אני מדמיין את בני קומראן. הם לא היו הכהנים לבית צדוק ליטרלי, הם היו אבל פייס בי. הם היו דור 2, הם היו דור 3, הם היו מקורבים לקודש, כי פיזית מצאו אצלהם מגילות שלא יכלו להימצא אלא בירושלים. אי אפשר לסגור את העיניים על זה, אבל הם גם כתבו פה. הם גם כתבו פה את הכיתתיות, הם גם שתלו מה שבחיים לא היה כתוב בירושלים. מדרש התורה לא היה בירושלים, פיריד. הקונספט ש200 שנה לפני הספירה, מדרש התורה לא היה. טוב, המהפכה שכפרה בפולחן המרכזי שאנחנו רואים אותו פה, במעשתה הפריטה את הקודש לתוך השפה. זה השקף הכי יפה שמצאתי לאוריינות. מהפכה שנטרלה את המעמד הפריבילגי של משפחה אחת מיוחסת של כהונה, ולמעשה יצרה בהדרגה קבוצה שוויונית, אוריינית, שבה לא קובע המוצא שלך, אלא מידת השקעתך בלימוד מדרש. במילים עוד יותר גדולות, ניתן אולי לטעון שאחרי 1000 שנים, שבהם שלטה תודעת אהרון הכהן והפולחן הייצוגי, כאן בים המלח חזרה לגדולתה קוסמולוגיית השפה, והתודעה החברתית הרוחבית שאינה סמכותנית מכוח הורשה הפריבילגית ושוויונית של משה. ועוברים לחלק 2 של הדיבור שלי, לתהייה העקרונית מהחלק השני של שם השיחה, איזה מנגנון קידוד משמעות נראה לכם בשפה מאפשר את התופעה שהודגמה כאן, ששתילה יזומה של חברה חדשה בחבורת משמעות נתונה, אשר להבדיל גם מתקבלת. למה העליתי את השקף הזה? מישהו יש לו מושג? למה העליתי אבל את השקף? אמרתי, איזה מנגנון, השאלה היא, איזה מנגנון נראה לכם של קידוד יכול לאפשר את התופעה הזאת, שיבואו כמה חבר'ה וטק ישתלו מסורת בחבורה שיש בה רק מוסר ומסור, למשל. כן? מה מאפשר את זה? עכשיו, מאיפה השקף הזה? מה כתוב למטה? מישהו קורא? האקדמיה ללשון עברית. החז"ל של ימינו. הם מנסים. הם ניסו לשתול. זה קשור אליך קצת, יגאל. להבדיל מתגברת. הדגש הוא על מתקבלת במובחן למשל מהצעות רבות של האקדמיה ללשון של ימינו, שנדחות פשוט בידי הציבור כי אינן יושבות טוב באוזן. עוד פעם, אני מדבר על העממי עכשיו. זה לא יושב טוב באוזן וזה. מישהו רוצה להסתכל, יש פה דוגמה חדשה בוננות, יש פה דוגמה ישנה, המילה גיבוי שנשמעת לכולנו טבעית היום, שתי המילים שניסו לשתול, כן? זאתי המילה גיבוי,
הצליחה, השתלה, למרות שהאקדמיה דחתה אותה ביג טיים. רבו עם הבן אדם שהציע אותה, נדמה לי לסקוב, אני לא זוכר. הנה, חיים לסקוב. אמרו לו, לא, תימוכין, לא גיבוי. גיבוי, מה, זה לא טוב, זה גב, לא, אנחנו לא נותנים גב לאף, התנגדו לו וזה נכנס. מהצד השני, מדיטציה, בוננות, לפני שבועיים הציעו את זה או 3. הציעו את זה פעם שנייה. החבר שלך, יונתן רטוש, הציע את זה כמילה לאינסייט, לתובנה. הציבור קיבל תובנה ודחה בוננות. עכשיו, מי יכול פה לחשוב בקהל הקדוש הזה, למה אנשים דוחים בוננות בהקשר של מדיטציה? מזכיר לך בננה? כן, בננה, מה עוד? עופרה, ממך ציפיתי למשהו יותר זה. אוננות, אחותי. בוננות, מה מזכיר לך בוננות? את שמעת בוננות, את שמעת גוננות. זה לא גס אוננות, ער ועונן, זה מהמקרא. בוננות. אנשים, אם תסתכלו, כנסו לפייסבוק, הייתה דחייה כפולה, פעם אחת הציעה, הזכרתי אינסייט וזה, 30 שנה עברו מרטוש, מציעים את זה עוד פעם על מדיטציה. למען שלום הציבור, אני אחסוך את התגובות שעלו ברשת מהקונוטציות המיידיות, ההורמונליות של הבוננות. היו המון תגובות על זה. איך חז"לינו ידעו להשחיל מילים שנקלטו טבעית בשפה, למעשה תרמו למהפכה התיאולוגית שלהם עצמם. הם עשו מהפכה עם שפה, לא עם כידונים ופילים, ורצו לעשות מהפכה תיאולוגית, לעומתית, נגד אנשים עם הרבה פריבילגיה וכסף וכוח, להזיז אותם היה צריך לבוא יווני מבחוץ ולקנות בכסף את הכהונה ולשלם בכסף על כהונה וכל מיני פטנטים. זאת אומרת, איך הם הצליחו? במקום שהאקדמיה ללשון שלנו לא תמיד מצליחה, או יותר נכון לרוב היא נכשלת. האם השערת קידוד המשמעות באמצעות שורשים, כמו שהזכרנו בהתחלה, יכולה להסביר את המנגנון הזה ואת העקביות שלו? אז אני טוען כאן שהמבט הזה, השערה הזאת, שהמשמעות בעברית זה שורשים וכאלה, לא ירד עם העברית מהר סיני, אלא נולד באזור המאה התשיעית או העשירית הספירה. המבט הזה שהעברית בנויה מיחידות משמעות של שורשים וכאלה. זאת אומרת, זה סוג של משקפיים שמטילים על העברית. מה יכול להסביר את התופעה לפי השפה העברית מייצרת משמעות ולא בדרך כזאת של שורש, עצים בודדים בחורשה עם משמעות חד ערכית, אלא יותר דומה לשכבה התת-קרקעית של תפטיר הפטריות שמחבר את כל העצים בחורשה. שאגב, מחקרים מראים שפועל בדיוק כמו כל רשת תקשורת. מגיע מזיק לקצה היער וישר רצים אותות כימיים ברשת הפטריות באינטרנט של העצים. מופרש שרף דוחה בקצה השני של היער נגד המזיק. יש מחקרים על זה. אחד מהם אפילו נגע פה משהו. האם יכולה להתקיים חירות כזו להכניס ביטויים חדשים לזמנם, לשפה, כאשר אתה מחויב לשלשות של יצורים מסורגים במשקל, כאשר לכל אחד מהם צמוד מובן חד ערכית? האם מותר להניח שמא, וזו ההנחה השערה שלי, התהייה, שמא האפשרות שיחידות הבסיס של המשמעות אינן קטנות יותר, ממש כמו באבני לגו, שעימם יוצרים מבנים שונים, מגוונים וגם מורכבים יותר. זאת אומרת, שאנחנו מקבלים מצבור יחידות לגו, עם צורה סופית, כמו ראש או חלון או גלגל, מטבע הדברים כמות הווריאציות של יבנה תהיה יותר קטנה וגם סופית פחות, יכול לחשב את כמות הזה. זאת אומרת, זו צורה סופית, זה תוקעים אותו רק שמה. מאידך, כאשר אבני היסוד אינן רזות, או בשפה אצלי, בעלות מרחב רעיונות עקבי, אך לא מסמלות מסומן חד ערכית, או אז בזיווגים שונים, ביניהם כמות הווריאציות או המסומנים הפוטנציאלית היא כמעט אינסופית. להמחשה, בואו נחשוב לרגע איזו מערכת סימון שאנחנו קוראים שפה מוגבלת יותר בכמות המבעים הלשוניים שהיא מאפשרת. האם השפה הזאת, או אולי נשווה בין כתב החרטומים או הכתב הסיני עם אלפי הציורים, או א' ב' הרזה של 22 אותיות. כאן מערכות סימון שדרשו מעמד מיוחד של כותבים שרק אצלם היה הידע הסודי, ואליו שיקפו מערכת חברתית שבה האוריינות הייתה נחלת השליט ומקורביו בלבד, וכאן מערכת סימון רזה. לא מוגבלת בתיאור של שום דבר, ויכולה לתאר מבנים רעיוניים מופשטים גם שאין להם המחשה פיזית. האם ניתן לשער שמא יחידות המשמע הבסיסיות של העברית הן האותיות? אני חוזר עוד פעם, האם ניתן לשער שמא יחידות המשמע הבסיסית של העברית הן האותיות?
כמעט כמו מערכת קידוד המידע המפורסמת הזאת. This here is a simplified model of DNA. It shows us that the steps of the ladder are made up of 4 different kinds of chemicals shown here by different colors and letters. If you look at just one half of the molecule, you can read its chemical sequence or genetic code from top to bottom, sort of like a book, out to the cytoplasm and into the mouth of another particle called a ribosome. Every 3 letters of the RNA code tell the ribosome which of the 20 different kinds of amino acids should be added next. For example, CAA tells the ribosome to grab a glutamine. AGU tells it to grab a serine, and so on. את הנובל של עדה יונת, אגב, על הריבוזום, הוא חייב גם כן משהו לים המלח, רק בו הצליחה לייצר קריסטלוגרפיה אמינה כדי ללמוד עליו. זאת אומרת שאם אנחנו מצמצמים עוד יותר את השארת השורש התלת-ייצורי והדו-ייצורי לטענה שכל אות מייצגת מעין אורביטל רעיוני, זוכרים אורביטל מהשיעורים בכימיה? ענן של על איתור. אני לא אומר שא' היא, אלא א' היא מייצגת מרחב רעיונות. היא לא דבר חד ערכי, א', כמו שהמקובלים המעשיים אוהבים לעשות. או מדונה לכתוב 3 אותיות פה, ואז לקוות שיבוא לה איזה כוח שמימי. לא זה. כל אות מייצגת מעין אורביטל רעיוני. ממש כמו שלמדנו בכימיה. עם המבט הזה אפשר להתחקות אחרי ההשערה שהצעתי בכמה דרכים. האחת בדרך, תמשיכו. האחת בדרך שהצדקת ויקטוריה חנה שרה לפני כמה דקות, שקף דרכו של ספר יצירה, שבעיניי זה אחת הדרכים, איך להתחקות אחרי העניין שהאותיות הן יחידות המשמעות. ספר יצירה, בעיניי יותר משהו חיבור מיסטי או קבלי, קוסמולוגי, הוא הרבה יותר חיבור של התבוננות בשפה ובלשנות מהזמן שקדם להשארת השורשים. זאת אומרת, חד וחלק, הספר הזה הוא ספר בלשנות. הוא מתבונן בשפה, אבל הוא לא מסתכל עליה בפריזמה של שורשים, כי הוא עוד לא הגיע למאה השמינית-תשיעית, אולי גם כן זה חלק מהפטנטים לתיארוך שלו. לכל אות באלף בית העברי, יש ויכוח אגב, ממתי ספר יצירה, מיוחסים אלמנטים ספציפיים שנבראו עימה, קרי משמעות האות נולדת מתוך הדברים שיצרה ונוצרו עימה, ושאנחנו צריכים להאמין ולקבל שאכן כך ממחבר ספר יצירה. המליך אות פ', קשר לו כתר, נוגה בעולם, רביעי בשבת, אף שמאל בנפש. אנחנו מקבלים פה מרחב רעיונות שספר יצירה הצמיד אותו לאות פ', כן? דרך אחרת, אמפירית יותר, קצת יותר אמפירית, היא להתחקות אחר, כמו שמלמד אותנו הספר המונומנטלי, אני מאוד ממליץ לך נעמה, אם את לא מכירה את הבחור, הוא נפטר כבר לפני איזה 20 שנה, צדיק אחד שזכיתי להכיר, אליהו ליפינר, פשוט במשך 50 שנה הלך ואסף את כל האידאות שיוחסו לאלף בית העברי, ברובם ככולם של כל החיבורים הקבליים היהודיים הרציניים והנוצריים, גם פיקו ואלה, איו אלק, פיקו דלה מירנדולה, מקובל נוצרי. בשני המבטים האלה, האותיות הן יחידת משמעות מאותרת, המפעילות אנרגיות ייחודיות ונבדלות. שני המבטים, גם ספר יצירה, גם הספר האקדמי הזה. אגב, הוא אדם שלא, כף רגלו לא דרכה במחשבת ישראל באוניברסיטה העברית, אבל גם אידל וגם יהודה ליבס וגם גדולי חוקרי הקבלה של ימינו נסמכו על ממצאים שלו והזכירו אותו, לא בהערות שוליים, כי הוא מת כבר 20 שנה. וזה עיקר המראה שעליו מתקיימת הקבלה המעשית. עכשיו אפרופו זה, הנה זה דוגמה מתוך הספר חזון האותיות, האלף בית, טק, הוא קפץ הגנטיקה גם הוא, והוא מביא מובאה מפה, מובאה משם ומראה והצלבות. יש לו פרק על א' ופרק על ב' ופרק על ג', וכל פרק הוא דבר כזה, והספר הוא מרשים. סיפור קטנטן להמחשה, כי אני רואה שמישהו פה, אחד מהחברים הטובים שלי בניקור, טלי ואני משוטטים יום אחד לפני 17 שנה ברובע אורטקה באיסטנבול. נקלענו לחנות של איזה בחור שמתפרנס מצלילה וחיפוש באוניות תבואות במפרץ קרן הזהב. אין לי מושג למה, אבל שמתי את היד על איזה תליון. הנה זה, מישהו מצליח לקרוא משהו פה? קשה, אני אגדיל את זה. מישהו מזהה פה, הנה זה הדבר הזה.
בקושי, אי אפשר... אתם רואים בסטה, הרבה דברי כסף וכל מיני שטויות, דברים שהוא מוציא מאוניות מהים, ואני ככה שמתי את היד, לקחתי את זה סתם. מיסטי לגמרי, הדבר הזה. צדיק, כי אתה מכיר אותו. כן, מה זה אומר שזה הפוך? שהצדיק שלה מהים זכוכיות וחרסים ושיבץ אותם. השיבוץ הוא מאוחר, הוא לא ידע שזה הפוך, כי הוא לא קרא עברית. מישהו מצליח לראות פה? ויקטוריה, רוצה לתת לנו אנה בכוח? מכירים את השיר? אנה, א' ב', אנה בכוח, ובאתם ממך תפיל צרובה, קבל מינת עמך, סגבנו תארנו נורא, נא גיבור ושואל כולך כמרת שומר, ואכן תארם, ואכן, צדקתך תמיד דומם, אצטרה. זה 42 אותיות, מי שזוכר את הספרים של דגלס, שם מ"ב, שם 42, 42 אותיות שמייצגות קטע של מיוחס לנחוניה בן הקנה, תנא מסוף ימי בית שני, מקובלים, אימצו אותו להגנה אנרגטית וביטול גזרות. שני המבטים האלה שנולדו בזמן של עברית אילמת, קרי, שימו לב, שני המבטים האלה שהזכרתי אותם, נולדו בזמן של עברית אילמת, קרי זמן גלות שבה העברית אינה ווקלית ומדוברת בחבורה. בשניהם מקנים כוח לאותיות הכתובות שמתקיים לכאורה גם בלי קשר לאדם ולשפה, נשמעת ומשמעות. זאת אומרת, אליבא כותבי הקמאות האלה, לא משנה אם אתה, זה כמו תרופה, כמו אצל רופא, אתה לוקח אקמול, זה לא משנה אם אתה יודע בדיוק מה הבעיה או לא, או אם אתה ילד או מבוגר או מזרחי או אשכנזי. אתה קח אקמול וזה יוריד לך את החום. ולא משנה גם מה אתה תתכוון, קח את הכדור. אז אלה דברים שנוצרו בזמן של עברית אילמת. להבדיל, ופה אני מסיים, מחובבי הקבלה המעשית, ולמרות שאין לי מושג מיסטית, למה נשלחה לי היד דווקא לפיסת הזכוכית הזו באיסטנבול, אז אולי כן המיסטיקה עובדת, היו שם המון שטויות אחרות. מה? כן, בסדר, אפשר להגיד שיש הרבה, אפשר, נכון, מסכים, יש השגחה. כן. אין לי מושג, אני לא אטען כאן שהאות ג' או פ' או זה היא אות שמימי אנרגטי בתדר מסוים, שמשפיע ספציפית כך וכך וכך, ואז כל שנותר אם רוצים לגייס את כוחות השמיים זה רק לכתוב כמה אותיות בקלף ולנצח את כולם. אבל מכיוון ששיערנו, השארתי אני, שהאותיות הן יחידות משמעות ראשוניות, אז אנחנו כן יכולים למשל לטעון שהאות ג' או ב' או ס' או ד' מתנהגת כך וכך בתרומה ובהשפעה שלה על המשמעות הכוללת של מילה נתונה כפונקציה גם של המיקום שלה. את זה אני יכול לטעון כן. זאת אומרת, אות מסוימת מייצרת אנרגיה מסוימת במיקום המסוים שלה, זאת אומרת אנרגיה של משמעות, תורמת למשמעות. עכשיו, מכיוון שזה בכל זאת מכון מחקר ויש לי אחריות, אני אציע את הדרך המומלצת הפרטית שלי, אין עליה מחקר, בדקתי בשום מקום, של מחקר איכותני פרטי. זאת אומרת, אין עליה פייפר, יכול להיות שמישהו חוקר. כל אחד מאיתנו יכול לנסות לבד בבית, בדרך בפקקים, לפני השינה במיטה. אני אדגים. הטכניקה הזו ממש דומה לדרך שבה לימדו אותה לפתור, הטכניקה הזו ממש דומה לדרך שבה לימדו אותנו לפתור, תודה, משוואות בנעלם אחד, אם אתם זוכרים. נאמר, ואנחנו מעוניינים לברר מה התרומה של אות עברית ספציפית למשמעות של מילה ידועה, זה יהיה הנעלם שלנו X. אנחנו לא יודעים מה התרומה. ואז אנחנו הולכים, מה הפטנט? שעשוע שלי בפקקים. אנחנו הולכים ליחידות משמעות רזות ידועות. לא יותר משתי אותיות. נצרף, מה זה רזות ידועות? שיש לנו איזה הנץ' של מה הן אומרות. אנחנו מרגישים, זה לא משמעות סופית, זה בכיוון של משמעות. נצרף אליהם את האות הספציפית שלנו ונראה מה יקרה למשמעות הסופית. הבנתם איך אנחנו עושים הצבה של X? זה אני יודע. מה עושה סמך למשל אני לא יודע. נצרף לכל מיני מילים שאני מרגיש את המשמעות שהם אות נתונה, ד' ג' זה, ונראה מה קורה למשמעות הסופית. משוואה בנעלם אחד. עכשיו בואו ניקח את אלה. רם נותן לנו more or less תחושה של גובה, א' נ' כוח, ק' נ' קניין, עוד פעם, זה בכיוון. פ' ר' הרבה, לפרוט ולרבות, ופרה, סמך רש, למד עין, לא, אנחנו מרגישים משהו. ואז אני עושה את זה. שמתי עוד סמך, אני רוצה לבדוק את עוד סמך עכשיו.
תרגיל ההצבה הפשוט הזה מעיד על תרומה עקבית של האות סמך שבאה לאחר צמד עם משמעות מאותרת חלקית, זאת אומרת בצד בקצה. משמעות חדשה מהודקת יותר וספציפית שניתן להגדיר אותה כאן איך. מישהו פה יכול להעיז ולנסות להגיד איך המשמעות החדשה שסמך תורמת לכל אחת מהאותיות? כי זה X. מה? מה? יפה, מי אמר אלימות? אחד. מה עוד? טוב. אז שליליות, כן. יפה. ההצעה שלי, סמך תורמת את כפיית המשמעות הרזה שקדמה לה. זאת אומרת, רש מם, רמס, כפיית הגובה. סמך פה, כפיית הכוח, אנס. קוף נון, כפיית הקניין, כנס, כנסתי אותך. פרש, כפיית הפריסה. לנו יש הרבה ויש פרס, לנו להפוך משהו שיש ממנו הרבה לפרוסות. שר, לסרס, זה בא, הסרה, סירוס זה בכפייה. אותו דבר, פה פתוח ופעולת הלעיסה. וזה, זאת אומרת, זה ניסוי איכותני, עם בדיקה כמותית של אירועים, שאפשר לראות, בוא נסמך, שאתה שם אותה פה, מייצרת לך, אתה יכול לתלות עליה משהו חדש, כן? יש לה עוד איזו תכונה באורביטל שנקרא סמך. זאת אומרת, אנחנו רואים פה חבורת משמעות שנוצרה רק בגלל האקט ההוספה של סמך. עכשיו העיקרון הזה, וזה הפטנט היפה, נוכח כל כך סבלימינלית, עד כי הסלנג מציית לו בלי כל הנחיה מהאקדמיה ללשון עברית, ומאמת את קיומו. ועכשיו ניקח שתי מילים מאוד בעייתיות, ואני אדגים איך הסלנג, בלי לקבל הוראה מאף אחד, ייצר משהו. כן? אתם זוכרים מה אמרו לנו על הנביא? שלמדנו בתנ"ך, אנחנו לא יודעים מה זה בולש שקמים, זו מילה יחידאית. אני למדתי בגרות לתנ"ך אצל בת אל תלמון המנוחה, מנוחתה עדן, המורה הגדולה שהייתה לי, והיא עמדה והיא הסבירה לנו מה זה מילה יחידאית, מילה שאין לה עוד מילה לידה, אי אפשר לפרש אותה מתוך הקשר, לא יודעים מה זה בולש שקמים. והנה בא לנו בלס, במובן של הסלנג של ימינו. בליעה נכפת, אתה בולס, תפסיק לבלוס, תאכל כמו בן אדם. זה הסלנג עשה. מילה יותר קשה, כן? בנקודה חברתית כאובה. מישהו יכול לדמיין מה בן אדם כמוני יכול לעלות עכשיו? לא? הנה, זה בהקשר לחפלה שעשינו אתמול. עין רש, התערות, כן? ער ועונן, גם ער ועונן זה מאותו מושג של התערות, ערום, עריה, ערווה, ער, כן? מה עשתה לנו העברית, הסלנג העברי? ארס, מה זה ארס? אחד שכופה את ההתערות. ארס בערבית, ארס, שנייה אחי, כתבתי את זה בשבילך, גיל את זה. ארס בערבית זה עם צדיק. סרסור, ארס, כן? זאת אומרת, הסלנג אישר מכניזם מסוים שהוא, שקיים תמון בסמך. זאת אומרת, מה אני טוען פה? חבר'ה, זה שקשרו את זה לימים חברתית, סימנו את זה מגזרים מסוימים בחברה, זה דיאלוג אחר, כן, זה סיפור אחר, כואב. גם המילה פרחה, אגב, המילה פרחה שהוצמדה לנשים זולות, פריחות כמו פריחיות אורז, זה לא פריחה אגב, שיש לי איזה סבתא כזו פריחה בחטא, זה פרחה. כן, פרחה זה מושג ישראלי שנולד פה, הוא לא נולד בשום מקום אחר. בקיצור, הארס מצייד, דומה, זאת אומרת, מצייד את החוקיות. בקיצור, אני אחזור לסיום על השאלה השערה שהוליכה להמחשה הזו. האם ניתן לשער שם היחידות המשמע הבסיסיות של העברית הן האותיות? כפי שעולה מהניסוי הזה ומאלפי אחרים, וגם ניסויים שאתם תעשו, מותר לשער שהתשובה לשאלה הזו חיובית. שזהו המנגנון שמסביר מדוע מילה מסוימת מתקבלת ומשתרשת ואחרת נדחית. מדוע ניתן באמצעות השפה העברית של כת היחד לפני 2200 שנה לחלל קודש? מדוע ניתן להנחיל באמצעות השפה תיאולוגיה מסוימת בביטחון שתשרוד גם פיזור ל100 גלויות ל1800 שנה? אני אסיים בשני קטעים של דקה. אחד במכתב מפורסם בין שני יהודים גרמנים אשכנזים, שבו מייסד מחקר הקבלה, גרשום שולם,
ההוגה העצום מעביר את החרדה שלו לחברו פרנץ רוזנצוויג הפילוסוף מפני המתח העצום בעיניו בין הכוחות שקופלו בשפה ברצף הדורות במשך 1800 שנה של גלות וגלות שכינה, ומה צפוי לקרות כאשר הכוחות האלה יתגלו בהתעוררות השפה לחיי חול ושגרת סלנג כפי שהדגמנו בפיות כל הצברים. כאילו כל כך הפריע לשולם, הסתובב בירושלים, ראה כל מיני ילדים אומרים, משתמשים, מקללים, והוא היה חוקר כתבי קבלה, כל מיני דברים שמשביעים את האלים עם צירופי אותיות. פתאום אלה ילדים אומרים מילים כמו ארס למשל, כן? זה כאב לו באוזניים. אז זה קטע אחד. הקטע השני שאני אציג בלי לפרש, מסיבותיי, הנה, זה הסיומת המפורסמת של המכתב של שולם לרוזנצוויג. אלוהים לא יוותר אילם בשפה שבה השביעו אותו. לנו אפילו אם אנחנו נדבר בשלוחית ובחילונית ובזה בעברית, אלוהים יהיה נוכח. אנחנו עוברים הדתה בין אנחנו רוצים או לא רוצים, מעצם זה שאנחנו מדברים עברית. והקטע האחרון, הנה, לא גמרתי את זה. הקטע האחרון הוא התרכיז הרעיוני הכי מזוקק של הקבלה, הכי מזוקק, מצוי בכל סידורי התפילה הספרדיים, קרוי פתיחת אליהו. לרוב לא דורשים בו, גם אני לא אדרוש בו. בתמצית מאמר מדהים מתוך תיקוני הזוהר, שבו מתגלה אליהו הנביא לרבי שמעון. בתמצת לו את כל תמונת ההשתלשלות, והשיב לו בדיוק על התמיהה שפתחנו בה, אודות היעדר השרירותיות בקשר בין האותיות למסומנים שלהם. ספציפית מעין נחמה, שלמרות חורבן הבית שכינה לא גלתה ולא תגלה, כל זמן שיהודים מייחדים את השם הקדוש באמירה בתפילתם. או בלשונו של בארט, עוד פעם, לא רק שהמחבר אף פעם לא מת בעברית, אלא הוא חי ומטמיע ערכים כל זמן שהשפה פועלת ונשמעת. וככה מתפרשת לנו, או יותר נכון התפרשה לי, החידה בת 45 השנים, מאז ויכוח הפייטני בבית הכנסת, בר יוחאי במורשה ברמת השרון, בין רבי דוד רביבו עליו השלום ואבי מורי משה בן שבת, מנוחתו עדן, על איך בדיוק עובד ומשלמה פרנסתנו. אפשר לשאול שאלות. כן, כן יקירי. כך. אני חייב להודות שנתת לנו פה הרצאה מבריקה, בנויה היטב, מנומקת, מפורטת. אפשר להסכים איתה, אפשר לא להסכים איתה. אני מתבייש להגיד שכמעט שכנעת אותי. להפסיק להגיד יהווה. אז, וזה מתחיל ממטוס מנהלים עד נשלמה פרים שפתנו, וזה נפלא. אני ארשה לעצמי רק הערה קטנה אחת לגבי הוויכוח בינינו, לגבי הערכתם של הפרושים לטוב ולפחות טוב. אני מאמין שגם אתה חושב שיש בקרב הפרושים אלמנטים שהיו פחות טובים, כולל העניין של אוקיי. גם בין הפנתרים השחורים שאתה ייסדת, היו וואחשים והיו בני אדם טובים. נכון. אני רוצה דווקא כאילו במידה מסוימת לתקן אותך לטובתך, לטובת הפרושים. להערכתי, הפרושים אומנם הדירו מאיתנו ספרות שלמה, הם לא עשו אותה להערכתי בגלל התוכן, אלא רק לא היה להם ויכוח עם התוכן, אלא רק בגלל שהם כתבו אותם, או הם שומרים את המסורת הזאת, לכן אנחנו נגד. והיו, כמו שאתה יודע, מלחמות עקובות מדם בין שני הפלגים האלה, ותודה רבה על ההרצאה הנפלאה. תודה יגאל, רק במילה אחת, אני באמת רוצה לחזור לרקורד שלך, כי אני מאוד מאוד מעריך אותך כאדם שעושה מהפכות. מי שלא יודע, יגאל היה במייסדי הפנתרים השחורים. יגאל היה מאלה ששתלו את הרעיון
של הקיבוץ העירוני. הקיבוץ העירוני לפני 40 שנה זה קופירייט של יגאל. הבחור המרוקאי שעלה תזכיר לי את העיר. מדאר אל-ביידה, בגיל 18, היה פנתר, ואחרי זה החליט שהוא אוהב את הכנענים, ונהיה חבר של רטוש, וחבל על הזמן. וכמו שהיה אומר סעדיה מרציאנו, כן, הפרושים, המעשה שלהם היה בדיוק כמו סעדיה. או שיהיה קודש לכולם, או שאין קודש. זה לא דבר קטן. כמו סעדיה אמר, או העוגה לכולם, או שאין עוגה. או שיהיה קודש לכולם, או שאין קודש. הם לקחו את הבסיס לפריבילגיה, את הקודש, הפריבילגיה הכספית, המעמדית, החברתית, הכל, שעבר בירושה במשפחה אחת, וחילקו אותו לכולם. כמו המעשה של הפנתרים שאתה מהם באת, שהלכו, לקחו, גנבו מרחביה שקיות חלב וחילקו את זה בקטמון. אז זה מה שעשו הפרושים. אני לא רואה בפרושים את מייסדי, את החרדים. אני רואה, וזה הקטע המצחיק, היהדות הרבנית התחילה כתנועת חילון. המושג חילוני וחילון וחולין בטהרה, זה היהדות הרבנית. זה שאנחנו היום מזהים אותם עם הדוסים האלה, מתפתח מהפרושים כל מיני דברים, מתפתח מהם. המחשבה הראשונית הייתה מחשבה חברתית פר אקסלנס. זה בא לידי ביטוי במיליון, לא רק באנקדוטלי. הנה מצאתי מדרש התורה שם. זה בא לידי ביטוי לאורך ולרוחב של כל המגילות. כן? ואת הטענה הזו עוד לא השמיעו במחקר שראשוני, המחשבה הפרושית הראשונה נפתה פה, בים המלח. רגע, גנבתי לשלום את המיקרופון, תמיד אני גונבת. אני רוצה להגיד לך משפט קטן ביידיש על ההרצאה המרתקת שלך. בדל ולרסק. צריכה לעמוד פה ולשיר. היום בערב אנחנו נשיר את זה. טוב, פטור בלי זה אי אפשר, נכון? בטח. הצבעתי באמצע... רק אל תגיד שום דבר שקשור אתה יודע. הצבעתי ואמרתי, אני רוצה להעיר הערה קטנה, אבל זה בסוף, אז הערה יותר גדולה. ואני בטוח שאחרי ההערה הזאת היא תיפסל, ותכף נראה. בנושא ההדתה של המילה פסל, פס"ל, אני חושב, אני רוצה להציע... לא המילה פסל, המילה פסולת ופסול, שנכנסו למרחב משמעות שיש בה פסל. אני זוכר. אני חייב להתייחס לזה. אני רוצה להציע כיוון אחר למילה פסל, סטטיו. כן, פסל. על זה אני מדבר. אתה הפכת את זה לדתה, אמרת פסלו את הפסלים עם אברהם שבא מחרן או ממה שהוא בא. אני טוען, אני מציע, כיוון שעלה באקדמיה בפירנצה, כששאלו את מיקלאנג'לו, איך עשית את דוד המלך? הוא אמר, אני לא עשיתי אותו, הוא היה שם, אני רק פסלתי את האבנים שמסביבו. זאת אומרת, טוען שהמילה פסל נובעת מזה, מהמילה פס"ל, פסולת, אבל פוסלים את כל מה שמסביב, ונשאר באמצע הנטו, והפסל הוא ענקי. מעבר לזה, יפה מאוד. מעבר לזה, ההרצאה שלך בנויה לתלפיות, מאוד נהניתי ממנה. תודה. וכמו שאמר יגאל, לא עם הכל לא מסכים, אני מסכים איתו. טוב, נמשיך לריב בערב, יש לי בשמונה עוד דיוון. אתה משכבך ומעלה בכל המישורים, בהרצאה הזאת הביא את זה לידי ביטוי. תודה רבה. בבקשה. נעמה. יש לך. עובד? תן לה את השני. בנקודת זמן, אתה אמרת שבאיזושהי נקודת זמן היה מעבר ממשמעות של אותיות למשמעות של שורשים. לא. לא אמרת את זה? לא. אני אמרתי שאולי העברית מקודדת משמעויות עם אבני היסוד הראשוניים, שזה האותיות, והמחשבה שזה נעשה עם שורשים היא מחשבה בלשנית חדשה יחסית מהמאה השמינית-תשיעית. היא לא הייתה תמיד. ספר השורשים של רבי דוד קמחי בא אחר כך. סעדיה גאון העצום, אנחנו לא יכולים לשער בכלל מה עשה סעדיה גאון. הבן אדם האחד הזה עמד בתפר, אם הוא לא היה, לא הייתה יהדות היום. חד וחלק, אנשים לא תופסים את זה. בן אדם אחד בתפר בין הזמן הקראי, היו המון קראים, היה קראים בכמות גדולה מאוד בקרב העם, בבבל ופה ובמצרים, וסעדיה גאון הנחיל, המלחמות שלו, להוכיח לקראים שצריך תורה שבעל פה, שזה אחד המסמלים של יהדות חז"ל, היה להביא להם מילים יחידאיות. הוא אסף, סעדיה גאון, בלי שיהיה לו את המפעל של ברשר במחשב, אסף ספר שלם של מילים יחידאיות, ונתן את זה לקראי התורן,
אני צריך להיזכר בשם שלו אז, שהיה ראש העדה הקראית. הקראים, מי שלא יודע, זה החבר'ה שאמרו אין תורה שבעל פה, לא מקבלים את הגמרא, לא מקבלים את התלמוד, לא מקבלים כלום, אנחנו הולכים רק מה שכתוב בתורה. זהו, הבנו ככה מכוחנו, אנחנו צריכים להבין מכוחנו מה התכוון משה שעלה 40 יום ירד. וזה היה מלחמה גדולה, היהדות הלכה כבר לקטע הזה, לכיוון הזה. הוא בא הביא להם ספר כזה, מילים יחידאיות, והראה, הנה, תסבירו לי איך אפשר להבין את המילים האלה בלי תורה שבעל פה, בלי מסורת. והוא עשה מלחמה, והוא הצליח בסוף להגיע ולהיות גאון בסורה, ראש ישיבת סורה, ובזכותו, ולהנחיל את הגישה הזו שם, ובזכותו היהדות הפרושית, רבנית, גדלה וגדלה והכניעה את היהדות הקראית. לא רוצה להגיד בזכותו או לחובתו, אירוע היסטורי. לשאלה, אני חושב שעניתי, אבל זה עניין של מבט. אני טוען, אני יודע שהאמירה הזו נשמעת מהותנית. האותיות הן אבני הבסיס. אני יודע שזה נשמע לחלוטין לא דרידה ופוקו, ובטח לא סוסיר. אני יודע שזה לא באזורים האלה של, כאילו יש פה מסמן שרירותי. אבל זה העברית, מה אני אעשה? ככה אני רואה את זה. לא בעוצמה ובנפח ובגודל. נרי, אני אומר לך, אני תקרא עליו, על סעדיה גאון, מה שהוא עשה זה דברים מטורפים גם. כן? מה? אוקיי, יש עוד שאלה? לפני ש... כן, גלעד, בבקשה. קודם כל אני... גלעד מלצר. גם מחמיא מאוד להרצאה, שבאמת זזה בכמה שדות, גם היסטוריים וגם פילולוגיים בלשניים. וגם לעוד דבר, בעיקר לסיום, אני חושב שהרבה פעמים באקדמיה ובמחקר חסר חיבור בין רציו לרגש. האקדמיה שואפת להוציא את הרגש מחוץ לכתליה, וכשחוקר, אינטלקטואל מתרגש, זה כאילו אמור להנמיך את איכות עבודת המחקר שלו, ואני חושב שראינו דוגמה ללמה לא, אלא הרבה פעמים זה מגביה אותה ומרחיב אותה ומרחיב את הלב, אז תודה על זה, כי צריך להיות נדיב כשמדברים גם מהרגש. עם זאת, יש לי כמה הערות. בשמחה. התחלת עם מטוס. לא התחלתי, זה סוכרי. לא משנה, סוכרי, רק אמר לי תשים שקף. כן, לא, אני אומר, אני אשתמש בדוגמה של המטוס, וסיימת עם דוגמה, עם תרגיל לנו, איך אם מוסיפים את האות סמך בסוף. זה לא תרגיל, זה טכניקה שאפשר לבדוק אותה על עוד... אז אני אראה לך כל איך אחד הטכניקה הזאת, בדיוק על הרצף המקרי שבחרת, ואני חושב שחלק מהבעייתיות בתוך ההרצאה היא קשורה למקריויות, למשהו שאני אקרא לו מקריויות. עשית רצף של זוגות אותיות, אמרת לנו, קחו אותם ותוסיפו סמך בסוף, ותראו שבהכל בלס, לאס וכולי, יש איזו פעולה של גריעה, איזו פעולה של... לא גריעה, שכפיית המשמעות הקודמת. כפיית, אוקיי. המשמעות התחילית הקודמת, היא לא סופית עדיין הקודמת, כאילו בלס, לא לעס. בדיוק. הסמך יש לו איכות מסוימת אתה מדייק את זה יותר ממני כמובן. אז תיקח את הצירוף אותיות מ"ט, שהוא מראש כבר מתמוטט, ותוסיף לו סמך. ואתה דווקא ממריא. בסדר. אתה עושה פעולת היפוך. מטוס באיזה שפה זה? בעברית. היום הוא בעברית. מטוס זה בארמית. כמו שארס זה לא... סליחה. אם אתה הולך לא, אני לא, אתה לא שומע אותי. אתה לא שומע אותי. אני לא מדבר, אני לא עושה התאמות חד ערכיות. אנחנו לא, אם היית, חבל שלא היית אתמול, דיבר פה אתמול, אחד מחוקרי המוח הגדולים בישראל, וגם אומרים בעולם, ישראל נלקן, אלי נלקן. המוח לא עובד בהתאמות חד ערכיות, הוא עובד בפאזי לוג'יק, הוא עובד ברשתות נוירונים אנחנו משערים. לא, רגע. אנחנו משערים דברים. בסדר, אוקיי. הדס. מה שהבאתי להגיד, שני דברים אמרתי פה היום. תתחילו להסתכל בבקשה על האפשרות שמשמעות מתקודדת בחבורות משמעות. זאת אומרת, שימו לב איזה מילים נוכחות בחבורות משמעות שהם לא היו... ועוד דבר, זה כמו פחמן 14. אני מתארך מתי נכנסה מילה לחבורה, ואז אני לומד משהו על הזמן. זה לא דבר קטן.
מסורת, אני הולך למילון העברית ההיסטורי, באפיגרפיה מוצא אותה פונקט מאזור פלוס מינוס מסוים, מרגע, למה שתלו אותה פה החבר'ה? אני לא מדבר עכשיו, יש לנו 1,000,001 דוגמאות להביא, 1,000,001. למה מטוס לא עובד? מטוס זה עברית? לא. אפילו אם יש יוצאים מהכלל. כן. בוודאי שאנחנו מדברים, חבר'ה, זה לא חד ערכי, זה סטטיסטי. אנחנו מדברים על מובהקות סטטיסטית, לא מדברים עכשיו על... לא נתבלבל, יגאל. זה לא התאמות חד ערכיות, זה מובהקות סטטיסטית. בעברית זה קורה יותר התופעה הזו, בערבית כמעט כמו בעברית בפחות, הסטטיסטיקה היא פחות חזקה בערבית, יש שם הרבה סיכונים שם וכאלה, אין רגישות למיקום האות כמו בעברית, כמו ב-DNA שאתה תזיז לפה לשם, אבל זה קורה הרבה פחות, זה קורה גם באנגלית, אבל בסדר גודל פחות. אז זה סטטיסטיקה. בסדר?